שלום לכם, כאן דקלה מור, ועל ידי יושב ערן בליזובסקי. שלום ערן. שלום וברכה. ערן הוא הבעלים של קסמים לעסקים, והחברה מקיימת פעילויות לא שגרתיות לעולם העסקי, והפעם הזמנתי את ערן כדי לדבר על הרצאה מאוד מיוחדת בנושא של חשיבה יצירתית. אז ערן, בכמה מילים על הרקע שלך? אני רואה חשבון בהכשרתי, אני עובד ב-20 שנה האחרונות בתור מנהל כספים בחברות שמוטות ייצוא, מוטות שיווק בינלאומי ומוטות מוצרים מאוד יצירתיים. כן. בנוסף לזה, אני גם קוסם ואמן טלפתיה מזה הרבה מאוד שנים, והשילוב של השניים יוצר את ההרצאה המאוד מעניינת שהיא, כמו שאמרת, חשיבה יצירתית בעסקים. מרתק השילוב הזה. מה התנאים שאנחנו צריכים כדי שתהיה לנו חשיבה יצירתית? נתחיל מזה שבעצם חשיבה יצירתית תבועה בעצם בכל אחד ואחד. זה רק עניין של לגלות אותה, לפתח אותה, להעשיר אותה ולרוץ איתה קדימה. עכשיו, מן הסתם, כשאנחנו מדברים על עסקים, אז יש חברות גדולות ומפורסמות בעולם שמאוד מאוד מעודדות את החשיבה היצירתית של העובדים שלהם על מנת גם לקבל מוצרים חדשים, לקבל תפוקות יותר טובות, וזה באמת תבוע מהרמה הכי גבוהה בהנהלה ועד אחרון העובדים. אם זה לתת לעובדים את הפנאי כדי לחשוב, להפעיל את המוח, אם זה לעודד את העובדים על ידי תחרויות, על ידי פרסים, לבוא לייעל תהליכים, לבוא ולחשוב על מוצרים חדשים, וזה באמת גורם לאותם חברות לפרוץ קדימה, לבוא עם דברים חדשים, לבוא עם יעילות בהוצאות, בכל התהליכים שהם עובדים. זאת אומרת, חשיבה יצירתית היא לא משהו שהוא טבעי לרוב האנשים, צריך לעודד אותה, להצביע על הכיוונים שלה. תראי, כמו בכל דבר בחיים, יש אנשים שהם יותר יצירתיים ויש אנשים שהם פחות יצירתיים. היצירתיות תבועה בכל אחד, תלוי ברמה. כל אחד יכול לנגן על פסנתר. השאלה, מי מגיע להיות אמן ומי נשאר עם זה בבית ומנגן לחברים או אפילו לעצמו בלבד. אז חשיבה יצירתית זה גם עניין של אימון, לאמן את השריר של המוח? חשיבה יצירתית זה בהחלט דורש אימון. המוח שלנו הוא למעשה מכונה. הוא מכונה, וכמו כל מכונה בחיים, צריכה לשמן אותה, לתחזק אותה, להפעיל אותה, לאמן אותה, וככל שנאמן אותה יותר, ככה יפרוץ היצירתיות יותר. ורצוי להתחיל כבר מגיל יותר צעיר, לחשוף את הנוער לכמה שיותר תחומי פעילות. למגוון של תחומים, אם זה במוזיקה, ואם זה באומנות, ואם זה בשפות, ואם זה בדברים כאלה ואחרים, שיעודדו את המוח כל הזמן להיות בפעולה. בוודאי בגיל השלישי, שככל שהפעילות פחות אינטנסיבית, המוח מתנוון, ולכן כל הזמן צריך לשמור על המוח עובד. אם זה לעשות תשבצים, לקרוא ספרים, משחקים תלת-ממדיים, משחקי מחשב, כל הזמן לגרום למוח שלנו לגרות אותו, ליצור עניין, כדי שהוא כל הזמן ימשיך לשמור על רמה מסוימת של עבודה וימשיך תפקד כמו שצריך. יש מצבים שבהם לא צריך חשיבה יצירתית? אין דבר כזה. חשיבה יצירתית זה win-win situation, זה טוב לכל המקרים, זה טוב לעסקים, זה טוב לאנשים פרטיים, כך שאין מצב שלא צריך. אין מצב, אוקיי. אז בואו נדבר על דוגמאות קונקרטיות. בחשיבה יצירתית יש מספר עקרונות שמהם יוצרים את המוצרים או את הפעילויות. ניקח למשל את עקרון ההכפלה. לוקחים מוצר קיים, מכפילים אותו, ועל ידי כך יוצרים מוצר יותר גדול כפול, עם יתרונות יותר טובים. בואו ניקח אוטובוס. לקחו אוטובוס, הכפילו אותו בשתיים, מה שנקרא זה האוטובוס הדו-מפרקי. כן. ויצרו אוטובוס יותר גדול. למעשה, חסכו בנהג נוסף, חסכו בדלק, חסכו בזיהום אוויר, ולמעשה, על ידי זה, יצרו מוצר שהוא יותר טוב. עיקרון נוסף הוא עיקרון ההחסרה. כמה שזה נשמע אבסורד, שלכך לכאורה אנחנו מורידים דברים כדי לקבל משהו יותר טוב, אז זה לא בהכרח משהו יותר טוב, אבל זה משהו אחר. קחי למשל פלאפון. לקחו פלאפון, הורידו ממנו הרבה מאוד פונקציות, ויצרו טוקמן. עכשיו, הטוקמן
יש לו שימושים לילדים, לאנשים שלא רוצים לבזבז הרבה כסף, אבל עדיין זה איזשהו מוצר שיש לו בהחלט שוק מאוד נרחב, וזה איזשהו חשיבה יצירתית לקחת את המוצר היותר טוב, להחסיר ממנו, ליצור מוצר אחר שהוא לא פחות טוב. אז זה ממש חשיבה עסקית, ההכפלה והחזרה. בוודאי, בוודאי, בוודאי. כל דבר כזה גורם לנו ליצור, לחשוב איך לשפר, איך להביא מוצר יותר טוב, איך להביא מוצר חדש. עיקרון נוסף זה עיקרון הייחוד. לקחת שני דברים קיימים, לאחד ביניהם וליצור מוצר שלישי שייתן פונקציות אחרות. לקחו מצלמה, לקחו טלפון, איחדו ביניהם, נוצר פאקס. אוקיי. זה שימוש בשתי טכנולוגיות קיימות לטובת מוצר אחר. שמשלב את השתיים. יש הבדל בין גברים ונשים בחשיבה? בואי ניקח את זה רגע לצד ההומוריסטי של העניין. קדימה. יש לי כאן תמונה שמראה את ההבדל בין הגברים לנשים. גברים מופעלים על ידי מתג אחד, ונשים צריך להפעיל הרבה מאוד מתגים כדי לתשומת לב המאזינים. בדיוק. אם ניקח דוגמה נוספת בהיבט ההומוריסטי, זה איך הגברים מסתכלים על עצמם לעומת איך הנשים מסתכלות על עצמם. נכון. אז אני אומר עוד פעם, זה בהיבט ההומוריסטי. אני חושב ש... כמו שאמרתי בהתחלה, בכל אחד טבוע היצירתיות. בוא ספר לנו עכשיו על ההרצאה המעניינת שלך. Okay. יצירתיות בעסקים. נכון. ההרצאה למעשה באה מההיבט הבידורי. היא לא באה מההיבט הדידקטי. אני משלב את נושא החשיבה היצירתית. איך אנשים חושבים, איך המוח שלנו חושב, מה זה לחשוב מחוץ לקופסה. אומרים המון לחשוב מחוץ לקופסה. ההרצאה משלבת הרבה מאוד משחקי חשיבה שבהם אני מדגים למה אנחנו נכנסים לקיבעונות בחשיבה, איך להסתכל על הדברים אחרת. למה שאומרים מטאטא חדש הוא מטאטא טוב, או מנהל חדש שמגיע רואה את הדברים בצורה אחרת. למה אנחנו מסתכלים על הדברים האלה? מעבר לזה, אני מביא את כל הקסמים בנושא, איך הקוסמים חושבים יצירתי, משלב הרבה מאוד דוגמאות מעולם הקסמים. זה מה שרציתי לשאול, יהיו קסמים בהרצאה גם. בוודאי ובוודאי, יותר מזה, אני אפילו חושף מעט מהסודות מאחורי הקלעים. וואה, טוב, יפה, תגיד איך להזמין את ההרצאה הזו? מן הסתם, יש לכם פה למטה את הכתובת של האתר ומספר הטלפון, אפשר להתקשר ל-052-267-1015, או להיכנס לאתר שלי, www.magic4business.co.il, magic4business.co.il. למי ההרצאה הזאת הכי מתאימה? ההרצאה למעשה פונה לכל קהל שרוצה להפעיל את התאים האפורים במוח. בעולם העסקי, כל רמת ההנהלות, מנהלים בכירים, מנהלי כספים, אחר ועוד פעם, אני בא מתחום הכספים, אז יש לי הרבה דוגמאות, כן. אבל גם למזכירות וגם למורות וגם לגננות, בני נוער, חוגי בית, מפגש חברים, למעשה אני יכול להתאים את עצמי לכל סוג של קהל, ויותר מזה, ההרצאה יכולה להתקיים גם באנגלית. זה נפלא, גם כן. באנגלית וגם בעברית. היות ואתה גם קוסם מוכשר וגם בא מהעולם העסקי, מה לדעתך קושר בין שני התחומים הלכאורה מנוגדים האלו? היום הקסמים, עולם הקסמים פונה הרבה מאוד לדברים מאוד מתוחכמים. פן אחד בתחום הקסמים הוא כל הנושא של הקסמים לעסקים. הקוסמים הופכים להיות פרזנטורים של החברות בתור מקדמי מחירות. Okay. קוסמים משתלבים בתהליכים שונים בגלל הראייה המאוד יצירתית שלהם, משתלבים בתהליכים כאלה ואחרים. קוסמים מעורבים היום בתוכניות טלוויזיה, במדיה, בזה... זה בהחלט מביא הרבה מאוד חשיבה יצירתית, וחברות מאמצות את זה. אז אפשר להכניס את זה לרזומה של... אני בהחלט לא מתבייש בזה, ואני מציג את זה בכל זמן ובכל מועד. כל הכבוד, נהדר. ערן, אז לסיום, בוא תראה לצופים שלנו איזשהו תרגיל מחשבתי קטן. מצוין. יש לנו כאן ארבע מילים, תפוז, תפוח, אקדח ואבטיח. לכאורה אין קשר ביניהם. אני רוצה שכל אחד יתרכז במילים האלה וימצא את המילה שהיא יוצאת דופן. מילה יוצאת דופן, תפוז, תפוח, אקדח ואבטיח. נכון. המילה הראשונה זה מאוד פשוט. עכשיו בואו נעבור למילה השנייה שהיא יוצאת דופן. פה כבר צריך טיפה, אבל זה עדיין יחסית קל. זאת אומרת, למצוא את זה יוצא דופן בכל מיני קטגוריות, אתה אומר. אמת. Okay. עכשיו, אחרי שמצאנו את המילה היוצאת דופן השנייה, בואי נעבור למילה השלישית.
למצוא מילה שלישית שיוצאת דופן. ומן הסתם נשארנו עם המילה הרביעית, למה היא יוצאת דופן. מי שפתר מוזמן לכתוב למייל שלי aran@magic4business.co.il ויקבל משחק חשיבתי אליו הביתה. משחק חשיבתי שווה, אני רוצה לומר. אוקיי. תודה רבה לך, ערן בליזובסקי, שהיית איתנו היום. תודה לך. תודה לכם, הרצאה יצירתיות בעסקים שווה. להתראות, קנדי קלאמור. להתראות.